בוקר טוב לכולם, אנחנו מצטערים על הצפיפות, אבל אתמול בערב, כשחשבתי על הכנס, אמרתי לבעלי, מה יהיה אם אף אחד לא יגיע? אז אתה יודע מה, אולי תגיע אתה, ואולי נזמין עוד כמה, ליתר ביטחון. אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שאנחנו יכולים לארח את הכנס פה, למרות המגבלות שלנו, וברשות הרקטור האוניברסיטה, פרופסור מירי פאוס, פרופסור דן מחמן, הרב לאו, אורחים יקרים, קהל נכבד. התכנסנו לאירוע מיוחד לעסוק ביצירתו ומורשתו של אלי ויזל. האירוע שלפנינו איננו אירוע של חברים מספרים על, אלא ייחודו הוא בכך שהוא ינתח מזוויות דיסציפלינריות ואינטרדיסציפלינריות, אקדמיות, מדעיות שונות, את יצירתו של אלי ויזל ותרומתו. אלי ויזל היה אחד האנשים המרכזיים שתרמו להנצחת השואה. הוא היה אחד הנציגים האותנטיים של שורדי השואה והמפלציות הבלתי נתפסת. אלי ויזל הסכים לקבל על עצמו את תפקיד העד, ובכך ראה משימת חיים. אלי טען בהרצאותיו כי לשכוח את המתים שווה ערך ללהרוג אותם פעם נוספת. ניצולים רבים כתוצאה מהטראומה והחוויות הקשות שעברו, לא היו מסוגלים לדבר במשך שנים רבות, שכן רצו לשכוח ולבנות לעצמם חיים חדשים. אלי שקע בים הזיכרון והתפלש בספרות שכתב במראות הקשים שחווה הוא ובני משפחתו, והפך לנציג הבינלאומי האותנטי והלגיטימי של זיכרון השואה. העדים נתפסים בכל מחקרי השואה כסוכני חינוך המשמעותיים ביותר בהנצחת השואה. פרט להיותם אינפורמנטים מרכזיים, הם הביאו את האמצעי הדידקטי המרכזי להוראת שואה. בכל המחקרים שנעשו בארץ ובעולם, חוויית המפגש של הצעירים עם הניצולים הפכה להיות אחת החוויות המשמעותיות ביותר שצעירים ציינו לגבי תהליך החינוך שעברו בכלל ובחינוך לשואה בפרט. והיום אנחנו מאוד מודאגים מה יקרה ביום שאחרי. אלי בכתביו, ובעיקר בספר הלילה, שנדבר עליו רבות, הפך לעד נגיש שהצעירים יכלו לקרוא ולהפנים ולהרגיש כאילו הוא נמצא כאן ועכשיו לידם, הוא מדבר ומנהל איתם דיאלוג. לאלי הייתה יכולת ארטיקולרית בלתי רגילה לתאר רמות של רשעות שהלב והדעת לא יכלו לקלוט. אלי הצליח בשפה פשוטה וקולחת לתאר דברים מורכבים שהוא הצליח לפשט ושנתפסו בגבול הסביר ושקוראיו יכלו להכיל. אלי בכתביו מתייחס לשאלת אי היכולת לבטא את הרוע והחובה להמשיג אותו ולהנגיש אותו לקוראיו. הפיכת חוויית המפלצתיות לחוויות טרנספורמטיביות המביאות לאג'נסי וחוסן הינה כישרון וירטואוזי בלתי רגיל שהוא ניחן בו ואפשר לייסד את תחום הוראת השואה כתחום שצעירים יוכלו להתחבר אליו. אלי ויזל נולד בספטמבר 1928 בסיגט ברומניה למשפחה דתית חסידית. ב-1944 גורש ויזל עם בני משפחתו ועירו לאושוויץ, שבה נרצחו אמו ואחותו. עם סגירת מחנה אושוויץ הוא הובל עם אביו ויתר האסירים במצעד המוות לבוכנוול. אביו נפטר במחנה ואילו ויזל שוחרר ב-1945 על ידי האמריקאים, ולאחר כמה שנים ששהה בצרפת הפך להיות אזרח אמריקאי עד סוף ימיו, ובאמריקה הוא נקבר. למרות שאלי ראה בשואה עניין פרטיקולרי יהודי וטען שרק הניצולים שחוו אותה יכולים לדבר עליה, אלי הינו אחת הדמויות המרכזיות שהפכו את השואה לסמל הרוע האוניברסלי. כדוגמה לכך אספר כי במסגרת עבודתי הוזמנתי לשמש כקינוט באוניברסיטת ברקלי בקליפורניה. כשהגעתי לאוניברסיטה היא הייתה כמרקחה, שכן אגודת הסטודנטים החליטה להעביר החלטה להחרים איזשהו מפעל לייצור מנועים של F-16 שמוכר מטוסים לישראל. למרות שלהחלטה הייתה רק משמעות סימבולית, היה חשש שאם היא תתקבל באוניברסיטת ברקלי, היא תתפשט כאש בשדה קוצים בקרב כל האוניברסיטאות אחרות. האוניברסיטה הייתה כמרקחה לקראת ההצבעה בסנאט אגודת הסטודנטים, שם קוראים לזה סנאט אגודת הסטודנטים. תומכי ההחלטה הגישו מכתב תמיכה מדזמונד טוטו, ואילו מתנגדי ההחלטה ביקשו להשיג מכתב מאלי ויזל. ההחלטה של הסטודנטים לפנות לויזל ריגשה אותי, ושאלתי את מנהיגי הסטודנטים, למה דווקא ויזל? והם ענו לי,
כי הוא הסמל האולטימטיבי של מלחמה בזכויות אדם במובנם הנכון, אבל גם כי כשמביאים את ויזל, אנשים מפסיקים לדבר. הוא הסמל האולטימטיבי של never again. זה אגב נקרא בספרות המקצועית שלנו symbolic boundary, שעוצר את הכל וזהו. המכתב של ויזל עורר גלים, שכן בשפתו הפשוטה אך האצילית, הוא הצליח להבהיר לסטודנטים מדוע חרם הוא כלי בזוי, אנטי אנושי, שיש בו יסודו של סירוס וחורבן, וכיצד יש לתעל את הרוח האנושית והכוחות של הצעירים לאפיקים קונסטרוקטיביים של יצירה ובנייה. אלי בשפה אמביוולנטית ואולי קצת חתרנית וברמז הביע דאגה לאפשרות שהעולם יידרדר מבחינה מוסרית וששואה מוסרית אולי בצורה אחרת יתרחש שוב. לאחר הצבעה מורטת הצבים הושג וטו וההחלטה ירדה מסדר היום. כששאלתי את הסטודנטים מאין הם מכירים את אלי ויזל, הם אמרו לי מהסיפור הלילה. עניין אותי לדעת מה סוד ההצלחה של הסיפור המיוחד הזה, ומדוע הוא הפך לאחד הספרים הנמכרים במספר עותקים הרב ביותר בעולם. אני זוכרת שהייתי לאחר מכן באוניברסיטת סטנפורד, ופגשתי את פרופסור סם ויינבורג, וסיפרתי לו על כך, אמרתי לו שבעיניי כחוקרת חינוך, הסיפור הזה הוא עדות להצלחה בלתי רגילה לתוכנית שלהם, Facing History and Ourselves. לסיפור של אלי ויזל היה כזה אימפקט גדול, כאשר באמת אי אפשר להאמין שדבר כזה קרה באמת באוניברסיטה שהיא כל כך עם נטיות שמאלניות, ואי אפשר היה להאמין שאפשר יהיה להביס את ההחלטה הזאת. אי אפשר שלא להיזכר בהופעה הציבורית האחרונה של אלי ויזל בנאום של ביבי נתניהו בפני שני בתי הקונגרס נגד הסכם הגרעין עם איראן. לעולם לא אשכח איך שני בתי הקונגרס מחאו לו כפיים כשביבי נתניהו פנה אליו. אלי קם על רגליו להודות להם והם הריעו, וגם כשתש כוחו והוא התיישב הם המשיכו להריע ממושכות, עד שאלי בכוחותיו האחרונים קם שוב מכיסאו והקהל פשוט יצא מגדרו, וזאת למרות שחלקם התנגדו לנאום הזה ולהופעה של ביבי בקונגרס. אני מספרת את זאת כדי להדגיש איזו השפעה ענקית הייתה לו בתקופה שישראל מוחרמת ומושמצת בכל מיני מקומות. לכן אין ספק שמדובר בפנומן ובאדם בעל השפעה בינלאומית בקנה מידה בלתי נתפס, והיום בתקופה של הכחשת שואה ותנועה חזקה של ה-BDS שנלחמת נגד הממסד במדינות שונות ומנסה לשכנע אותם לא ללמד את נושא השואה, כמו למשל מה שקורה באנגליה, אנחנו מבינים עד כמה תרומתו הייתה כבירה ועד כמה חסרונו גדול. אלי תרם רבות למדינת ישראל ולארץ ישראל, אך לא זכה לחיות בה. העובדה שאלי לא חי בארץ הייתה נקודה שעוררה עליו זעם של ישראלים רבים. אבל מי שקורא את כתביו ומי שעוקב אחר הביוגרפיה שלו יודע שאלי ניסה להשתלב בארץ. כשנשאל אלי ויזל מדוע הוא לא חי בארץ, הוא ענה, אני לא יודע. אבל כולנו ידענו שהוא היה נביא ולכן לא יכול היה להיות בעירו. בבחינת אין נביא בעירו. ונבואתו מחוץ לעירו נשמעה למרחקים והפכה אותו להיות אור לגויים. לפני שאעביר את רשות הדיבור לרקטור האוניברסיטה, פרופסור מירי פאוסט, ברצוני להודות לשותפיי להכנת הכנס הזה, לפרופסור דן מחמן, ראש הקתדרה על שם פנחס ברנר, וכן לדוקטור יואל רפל, שהיה מנהל הארכיון של אלי ויזל בבוסטון. תודה על העבודה המשותפת, העצה הטובה והאווירה המיוחדת שהפיינה את ההכנות לכנס הזה. תודה לנשיא אוניברסיטת בר אילן, פרופסור דניאל הרשקוביץ, על עזרתו ותמיכתו בכנס. ברצוני להתנצל בשמו של הנשיא שנאלץ לנסוע באופן בלתי צפוי לארצות הברית ולא יכל להשתתף בכנס הזה. ברצוני להודות לארגון לימוד על תערוכת אלי ויזל, שהעוצר שלה הוא דוקטור יואל רפל, והיא נמצאת באולם פה ליד, בחדרון ליד. תודה למחלקת יחסי הציבור באוניברסיטת בר אילן ובראשם למר חיים זיסוביץ', תודה לצופית חתוקה, לרחל חיננזון, תודה רבה למר מוטי משען, יועץ הנשיא, תודה לפרופסור אמנון אלבק, סגן הרקטור על תמיכתו,
תודה לאב הבית מוטי אשכנזי, תודה רבה למשה פריד, תודה לאורי סנטו מהמחסן וכל אנשי המחסן שעוזרים לנו, תודה למחלקת הביטחון, תודה לגידי מקופי טיים, תודה למשולם הצלם, ואחרונה חביבה, תודה מעומק הלב למזכירתי היקרה, מזכירת מרכז ון גלדר, הגברת צילה פולק, על עבודתה המסורה, רבת השעות. תודה רבה למרצים ויושבי הראש של המושבים, תודה לפרופסור הליבני, לפרופסור אידל, לפרופסור מירון איזקסון, לספרת נאווה סמל, לפרופסור אביעד הכהן, ולשחקנים דוקטור שמוליק עצמון והשחקנית ענת עצמון, והנכדה הנגנית הדסה עצמון. וכעת ברצוני להזמין את פרופסור מירי פאוסט לברך אותנו. פרופסור מירי פאוסט היא רקטור אוניברסיטת בר אילן. זו הפעם הראשונה ב-60 שנות קיומה של האוניברסיטה שלתפקיד מתמנית אישה. פרופסור פאוסט הינה האישה היחידה בתפקיד הזה במוסדות המחקר בארץ, בארץ כיום. פרופסור מרים פאוסט היא פסיכולוגית קוגנטיבית, מדענית, בעלת שם בינלאומי בתחום של מוח ושפה, וראש המעבדה למוח ושפה במרכז הרב תחומי לחקר המוח על שם גונדה באוניברסיטה. יש לה כ-80 פרסומים בבמות בינלאומיות, היא זכתה במענקי מחקר יוקרתיים רבים והדריכה עד היום קרוב ל-70 סטודנטים לתארים מתקדמים. פרופסור פאוסט מוזמנת תדיר להרצות בכנסים ובפורומים בינלאומיים בפסיכולוגיה ובמדעי המוח, והיא חברת מרכז המצוינות הלאומי במדעים הקוגניטיביים. שימשה כחברת המועצה הלאומית למחקר ופיתוח במשך 4 שנים ומשתתפת בוועדות וגופים אוניברסיטאיים ובין אוניברסיטאיים רבים. היא חברת מערכת של כתב העת Brain and Language ואחלה לאחרונה 2 כרכים חשובים בנושא The Handbook of the Neuropsychology of Language. פרופסור מרים פאוסט נבחרה להיות ברשימת הנשים פורצות הדרך של ההסתדרות הציונית העולמית. בנמל התעופה בן גוריון נפתח לפני מספר חודשים מיצג תמונות 120 שנות ציונות במסגרת אירועי 120 שנה לקונגרס הציוני הראשון בבאזל. המיצג סוקר אירועים מרכזיים המשקפים את מפעלי התנועה הציונית וכן מאות דמויות ישראליות וציוניות ברגעים מכוננים של הוויה הישראלית, ביניהן נשים פורצות דרך שהגיעו לעמדות בחירות בתחומים מרכזיים. ברשימת הנשים פורצות הדרך נבחרה גם פרופסור מרים פאוסט, רקטור אוניברסיטת בר אילן. פרופסור מירי פאוסט, אנחנו גאים בך ובהישגייך ומזמינים אותך לברך אותנו, בבקשה. תודה רבה. צריך לעדכן את מספר הפרסומים, זהבית. בכל כנס את צריכה להגיד מספר גדול יותר, 80 זה כבר עבר. טוב. פרופסור זהבית גרוס מארגן את הכנס, הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לתל אביב יפו, ואפילו הרב של בית הכנסת שלי, אתמול בשבת מברכין שמעתי אותו אומר כרגיל דברי תורה מרהיבים. פרופסור דן מיכמן, קהל יקר. לפני כמה שבועות סערה הארץ וגם מעבר לארץ, כששון ספייסר, שהוא דובר בית הלבן, רצה להדגיש את הזוועות בסוריה, ואז הוא אמר שאפילו היטלר לא השתמש בנשק כימי או בגז. וכמה צעקה גדולה, אנשים היו מזוזעים. אני חושבת שאם מסתכלים על עולם האסוציאציות שאנחנו חושבים שיש לכל בן תרבות, כנראה אנחנו טועים, אבל ודאי בארץ, כשאומרים היטלר, האסוציאציה מיידית היא גז, והמחשבה שאדם כל כך רם מעלה ובעל השפעה אומר דבר כזה, עוררה זעזוע. אגב, כשבאו ותקפו אותו וביקשו ממנו להתנצל, אני אצטט מה שהוא אמר, הוא ניסה להתנצל ולהסביר שהוא לא התכוון לזה, הוא התכוון שבסוריה זרקו פצצות על אזרחים של, אותו, של זורק הפצצות, אסד זרק על בני עמו, והיטלר שהשתמש בגז, הוא עשה את זה אחרת. מה הוא עשה אחרת? I think when you come to sarin gas, Hitler was not using the gas on his own people the same way that Assad is doing. He brought them into, זה כתוב פה, the Holocaust Center, I understand it. ההבדל היה שהוא זרק פצצות מלמעלה, והיטלר, עשה את הגז במרכזי שואה, מרכז שואה. הוא לא יודע אפילו את המילה concentration camp, הוא לא מכיר אותה. מה שהוא יודע זה מרכז, אגב מרכז אחד, מרכז שואה, Holocaust Center. אגב, זה נשמע כמו איזה מרכז נופש או משהו, כן? לא מחנות ריכוז. ואז כשהתחילו לחשוב איך הוא אמר דבר כזה, אז מה, הוא אנטישמי? כנראה הוא לא אנטישמי. הוא לא, הוא
היום הוא בכלל נבחר על ידי, אני שמחה שההרצאה שלי אינטראקטיבית, הפתיחה שלי. בכל מקרה, ברור שהוא לא אנטישמי, מן הסתם. ואז ההסבר השני שעולה זה שהוא פשוט בור. האיש הוא בור. עכשיו, איך יכול להיות אדם כזה בור? הוא מה שנקרא מן הסתם, בחברה שלנו קוראים לזה פריבילגי. זה אדם שהגיע לדרגה מאוד גבוהה, דובר הבית הלבן, לא בדקתי את קורות החיים שלו, בטוח שהוא למד באוניברסיטאות עילית, קיבל את החינוך הכי טוב שאפשר לקבל במדינה המערבית הכי חזקה בעולם. בכל זאת הוא בור, איך הוא בור? אז אני אקריא לכם הגדרה מעניינת שכתבו עמוס פונקשטיין והרב עדין שטיינזלץ, יש להם ספר מאוד מעניין שנקרא סוציולוגיה של הבערות. ושם הם מגדירים מה זה בור. בור הוא מי, ואני קוראת את ההגדרה מהספר, בור הוא מי שחסרות לו ידיעות חשובות לחיי היום יום, בלי קשר להיקף הידיעות הכולל של אותו אדם. כלומר, אתה יכול להיות פרופסור, אתה חתן פרס נובל אתה יכול להיות, ועדיין אתה תהיה בור לפי ההגדרה הזאת. למה? כי יש דברים מהותיים חשובים שאדם צריך לדעת ביותו אדם, כדי להתנהל בחיים בצורה מוסרית, ראויה, לעשות הכרעות ראויות, לדעת איך להתנהג, ואם אתה לא יודע אותם, אז אתה בור. ושוב, אתה יכול להיות גאון הדור במובנים מסוימים. הם גם מציינים, שטיינזלץ ופונקשטיין, שגם בימינו, כשיש כאילו חופש מידע וחברה חופשית, והמידע הוא כל כך זמין, מעולם לא היה מידע כל כך זמין שאתה לוחץ בגוגל על מה שאתה רוצה, דווקא בגלל זה, הם כותבים, דווקא יש הרבה בורות. כי התחושה שהכל זמין והכל נמצא, אולי מכה את הצורך של מי שצריך לחנך ולהקנות ידע לעשות את זה. ויש גם קצת אובדן של תפל ועיקר. הבעיה של בורות היא חמורה מאוד, כי בורים גם אינם מודעים לבורותם. יש אפקט מעניין שנקרא בפסיכולוגיה, אמרו שאני פסיכולוגית קוגניטיבית, אפקט מעניין שנחקר ב-15 שנה האחרונות, 20 שנה האחרונות, שנקרא אפקט דנינג-קרוגר. בדקו הרבה אנשים שהם היו בורים בתחומים מסוימים, לעומת אנשים מאוד ידענים באותו תחום. ומצאו בנתונים אמפיריים במעבדה, שהבורים אינם ערים בכלל לגבולות שלהם. כששואלים אותם להעריך את מידת ידיעותיהם בתחום שהם בורים בו, הם מעריכים אותו בצורה סופר מופרזת. ממש אמפירי, נתונים. לעומת אנשים שהם דווקא ידענים, שיש להם הרבה פחות ביטחון עצמי בידע שלהם. לא מפתיע. איך מגיעים למצב של בורות של אנשים כל כך מרכזיים? הדרך המרכזית היא שבאופן קולקטיבי לא דואגים לשמר את הזיכרון. כשאומה או חברה לא משמרת זיכרון של דברים משמעותיים, חשובים, בסופו של דבר הפרטים נהיים בורים. מוכרת האמרה הידועה של השופט הספרדי-אמריקאי ג'ורג' סנטיאנה שאמר שמי שאינם יכולים לזכור את העבר מועדים לחזור עליו. הוא בעצם אמר שמי שאינו זוכר את השגיאות של העבר הוא פושע, זה פשע, מכיוון שהוא מועד לחזור עליו. תכף אני אביא לכם איזה ציטוט מהיטלר שמראה שהוא צודק. אבל לפני זה ציטוט ממילן קונדרה, הסופר הצ'כי הידוע, שבספר שלו הצוק והשכחה כתב, כדי לחסל אומות, נוטלים מהם קודם את זיכרונם, את השכלתן, את תולדותיהן. אחר כך מתחיל העם לשכוח לאט לאט מה הוא היה ומה הוא בהווה, והעולם סביבו שוכח זאת עוד לפניו. לאט לאט הזיכרון דואך, מה שאלי ויזל כל חייו לחם נגדו, ואנשים בחברה הופכים להיות בורים, כי לא העבירו להם את הזיכרון. היטלר השתמש בזה באופן מכוון. בספר אגנוטולוגי, The Making and Unmaking of Ignorance, שערכו פרוקטור ושייבינגר, הם כותבים, ואני אתרגם אחר כך לעברית, Hitler is supposed to have reassured his generals, apprehensive about the launching of World War II, by asking them, who now remembers the Armenians? הגנרלים של היטלר, וזה ספר היסטורי, הגנרלים של היטלר, לפי הסיפור הזה, היו מהם שחששו להפוך למפלצות ולהתחיל את מלחמת העולם השנייה, או לפעול במלחמת העולם השנייה, והוא עודד אותם על ידי שהוא אמר להם, מי זוכר היום את שואת הארמנים? תרגעו. הזיכרון לא קיים, קיימת בורות, וכמו שאמר סנטיאנה, הבורות הזאת שעליה הוא שמח, הניע אותו להביא את זה כנימוק השראת האסון הכי גדול בתולדות האנושות, ודאי בעת המודרנית, והוא השתמש בבורות כדי לשכנע אנשים לעשות את המעשים התפלצתיים האלה, ולא צריך ללכת רחוק, אפשר לחזור להילל שאמר אין בור ירחת. כשאתה בור, אתה גם לא תתנהל בצורה מוסרית. זה אחד הכלים המרכזיים למנוע התנהגות מוסרית, וכמו שאמרתי, היטלר השתמש בזה.
עלינו כאוניברסיטת מחקר, אני מייצגת כאן, אני הראש האקדמי של אוניברסיטת בר אילן, אני אחראית על המחקר, אני אחראית על ההוראה. אנחנו כאוניברסיטה, אחד מהתפקידים המרכזיים שלנו זה ללחום נגד הבורות. לא רק ללמד אנשים את המקצוע שצריך ללמד, צריך ללמד אתם כימיה ופיזיקה וספרות וארכיאולוגיה ופסיכולוגיה בצורה הכי טובה. זה חשוב. ככה העולם מתקדם ומשתנה, וכל ידע מגביר נאורות אם הוא מלווה בערכים. אבל צריך גם לדאוג לכך שאנחנו נתמקד בידע שהוא חשוב, אותו ידע ששטיינזלץ ופונקשטיין דיברו עליו, ידע שהוא חשוב לאדם באשר הוא אדם, כדי שהוא יישאר ירחת, כדי שהוא יישאר ירחת, זה דבר כל כך חשוב. מתפקידנו להעיר את חקר השואה, להעיר תופעות אחרות, להמשיך לחקור את זה. כל הזמן לגלות מחדש דברים, להבחין עיקר מטפל, לפרסם מאמרים, לפרסם ספרים, לעשות כנסים, ופרופסור זהבית גרוס עושה אותם, ללמד את הסטודנטים שלנו, לנו גם יש לימודי יסוד, שהתפקיד שלהם, שכל סטודנט שעובר כאן חוץ מהמקצוע שלו, הוא גם ילמד על ההיסטוריה של העם היהודי, על האתוס של העם היהודי, על הספרות של העם היהודי, זה התפקיד שלנו. ואנחנו משתדלים ונשתדל לעשות אותו בצורה הטובה ביותר, כדי למגר את הבורות. אני מודה, שכחתי כאן את הדף למי אני צריכה להודות, אבל חייבים. זהבית נתנה שורה כזאת ארוכה, אז אני לא אחזור עליה, אבל שוב אני רוצה להודות לזהבית, למרכז סל ון גלדר, לקתדרה לחינוך לערכים לסובלנות ולשלום, קתדרת אונסקו, לקתדרה לחקר יהדות אירופה בתקופת השואה על שם הרב פנחס ברנר, לארכיון אלי ויזל, לכל מי שעוזר לנו למלא את תפקידנו ולהילחם בבורות. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור פאוסט. תודה רבה. אני רוצה ברשותכם להזמין את הרב ישראל מאיר לאו לשאת דברים. הרב ישראל מאיר לאו שימש כרב הראשי לישראל בשנים 1993 עד 2003. היה רבה הראשי של תל אביב יפו משנת 1988 עד 1993, הוא משמש גם כיום כרבה הראשי של תל אביב יפו וכיושב ראש מועצת יד ושם. הרב לאו זכה במספר פרסים חשובים, ביניהם פרס ישראל על מפעל חיים ב-2005, פרס הרב קוק לספרות תורנית, באפריל 2011 קיבל מניקולאי סרקוזי את אות לגיון הכבוד. הרב לאו הוא דוקטור כבוד של אוניברסיטת בר אילן, זוכה פרס קץ וקיבל את עיטור נשיא מדינת ישראל. ספרו האוטוביוגרפי אל תשלח ידך אל הנער הוא אחד הספרים החשובים ביותר בהנצחת השואה, הוא משמש אבן שואבת למורים וחוקרים רבים. הרב לאו, בבקשה. פרופסור מירי פאוסט, רקטור, פרופסור זהבית גרוס, פרופסור דני מיכמן, דוקטור יואל רפן, ידידים יקרים, מוריי ורבותיי, קהל נכבד. אני באתי לדבר רק על אלי ויזל. כך אמרו לי, זה התוכנית היום. אז אני אקדיש מספר משפטים לאלי ויזל. אתה עוד תשמע. אני הכרתי את אלי בנסיבות מאוד מאוד טרגיות, במוכנוולד. הוא הגיע לשם בשלהי המלחמה. השתחררנו כמובן יחד ב-11 לאפריל 45, בתאריך העברי, מחר. כ"ח בניסן נכנס הגנרל פאטון בראש היחידה האמריקאית, הדיוויזיה שלו, ושחרר את בוכנוולד. עד אז לא הכרתי את אלי, במחנה לו. הוא הגיע כנראה שהיה בבלוק בין אסירים יהודים, לי היה מזל יותר טוב, הייתי כמו ילד פולני בבלוק של שבויים רוסיים, בלוק מספר 8, תנאים היו טובים יותר, אנחנו לא ישנו על דרגה של עץ, כמו בתמונה המפורסמת שלו, אלא על מזרון. שם היו שבויים רוסים, היו תנאים יותר טובים.
אני את אחי שבא יחד איתי, לא ראיתי בתקופת המחנה, אלא פעם אחת שהוא עבר בדרכו לדרך האחרונה, ונפגשנו מעבר לשני גדר התיל. רק עם השחרור למדתי להכיר את אלי. שבעה שבועות אחרי השחרור, בשני ליוני 45, רכבת לקחה אותנו יחד עם ילדי ברגן-בלזן שהגיעו לצרפת. שם היה מחנה בשם אקויי, כפר קטן אקויי, סנטוריום של האוסה, ארגון הצדקה הצרפתי. החזיקו אותנו כחודש ימים, ומשם התפצלנו. במשך החודש היה נושא אחד מרכזי, ויהין זרגל. לאן הולכים מפה? אין אבא, אין אמא, לכל אלה שהיו שם 220 ילדים ובני נוער, וזו הייתה הבעיה, ועל זה היו כל הדיונים והוויכוחים ההולמים. אני הייתי אז בקושי בן 8, לא הייתי שותף לדיונים, היה אח שייצג אותי בכל הנושא הזה, הוא היה כבר קרוב לגיל 19, נפתלי, ורק אחר כך הבנתי על מה היה כל הוויכוח. חלק חיפש ומצא קרובי משפחה בעולם שהגיעו לשם במהלך המלחמה ולפניה, ארצות הברית, קנדה, דרום אפריקה, אמריקה הדרומית, וחלק זכה להיות במסגרת עליית הנוער, העולים הראשונים שהגיעו לארץ ישראל אחרי השואה. ארץ ישראל, כמובן זה היה לפני קום המדינה, הגענו עוד בערב תשעה באב, אותה שנה תשע"ה, הגענו לארץ ישראל. פרופסור גרוס התעכבה על השאלה למה אלי ויזל לא עלה אף פעם לארץ. ואת ציטטת תשובה ממנו שבה אני לא יודע, לא יודע למה. הוא נשאר בצרפת, למרות שלא היו לו קרובי משפחה שם. אחר כך הוא היה הרבה מאוד ברובע הלטיני בפריז, באינטלקטואלים הצרפתים, והתקבל להיות כתב ידיעות אחרונות בצרפת, בפריז. שנים. ככה הכיר אותו פה הציבור בארץ, עוד לפני הספרים שלו. ב-1956 כמדומני, כעבור 11 שנים, הוא הגר מצרפת לארצות הברית, הגיע לניו יורק, והציבור בישראל המשיך לקרוא אותו ככתב ידיעות אחרונות בניו יורק, יחד עם גרשון ג'ייקובסון. היו שני כתבים של ידיעות בו זמנית בידיעות אחרונות. זה הסיפור. וכאן עושים קצת עוול לאלי ומקבדים מעט את דמותו, בכך שמציגים אותו כל הזמן רק בנושא הזה של זיכרון השואה. הוא היה יותר מזה. כל הזמן רק שואה ושואה ושואה. זה אולי הדבר העיקרי והחשוב ביותר, בעיניי בוודאי, איתי לא צריך להתווכח על זה, אבל זה לא מספיק. אם מדברים על אלי ויזל, כי עוד מעט שנה לפטירתו, צריך לדבר על האישיות. יהדות הדממה, אנחנו חייבים הרבה מאוד חלק לאלי ויזל. כל הנושא של שלח את עמי, קיבל תאוצה רבה בהופעות שלו, במאמרים שלו, בספר שלו, במחזה שהבימה אפילו העלה על פי ספרו, יהודי הדממה. מי נתן בכלל את התואר הזה, יהדות הדממה? הוא. וזה מבצע אדיר. לבוא לדבר על 3.5 מיליון יהודים, כך שיערנו מספר היהודים מעבר למסך הברזל, ואנחנו מנועים מלהגיע לשם, אלא אם כן קוראים לך נחום סטלמך או ינקה לחודרוב. ומגיע הגורל שלך לשחק מול ברית המועצות על גביע העולם בכדורגל, ומגיעים לאצטדיון דינמו במוסקבה 18 כדורגלנים ישראלים. מי שלא היה לו את המזל הזה לא יכול היה להגיע לשם. שליימן קרלבך יכול להגיע לכל הקמפוסים בברית המועצות, כולל
ליטא, לטביה, אסטוניה אפילו, בכל המקומות, להגיד להם, עוד אבינו חי, עם ישראל חי, זה עשה שלום הזה. ואלי, עם הדרכון האמריקאי, יכול היה להרשות לעצמו דברים, הוא העלה על נס את העובדה, שזמן קצר אחרי השואה, בה נספו 6 מיליון, יש להבדיל לחיים עוד 3.5 מיליון אחים ואחיות מנותקים מאיתנו, וסכנה גם להמשכיות שלהם, אין שום חינוך יהודי, אין קהילה יהודית, אין חיים יהודיים, וסכנה את ההתבוללות היא יותר מאשר הסכנה הסיבירית ליהודים האלה, וזה חלקו של אלי. עוד פרט אחד, הזכרתי את זה באוניברסיטת תל אביב, הייתי עם יואל שם, לפני חודשים אחדים, בערב שהוקדש לאלי, נקודה אחת שלא הוזכרה פה, ואני חייב לומר אותה. היה לו לא קל עם נושא האמונה, היה לו קשה אפילו, ודיברנו על זה לא פעם. גם בפיפט אבניו סינגוג, גם הבית של אחי שהיה קונסול כללי בניו יורק, והם הכירו היטב בתוך בוכנוולד ואחר כך, הייתה לו בעיה לא קלה, אבל הוא לא עבר יום בלי להניח תפילין, ואתה יכול להעיד על כך. הניח יום יום, 70 שנה, אחרי כל מה שהוא עבר. אבל סיגט זה סיגט, זה מושרש בדם. הוא לא נפרד אף פעם מסיגט. ובמסעד החיים הראשון ששנינו השתתפנו בו, ב-1988 באושוויץ בירקנאו, ביקשתי ממנו שגמרנו שנינו לנאום, יחד עם שגריר ישראל באום באותה תקופה, בנימין נתניהו, היו רק 700 משתתפים, והם 7 חברי כנסת ניצולי שואה, היום אין אפילו אחד כזה, בכל הכנסת. ביקשתי מאלי, היות ויש לנו מיקרופון על הרמפה, של הבונקר המופצץ בבירקנאו, היה עוד אור יום, להתפלל מנחה בציבור, יש לנו את המיקרופון, שנינו עמדנו לידו, וכיבדתי אותו שהוא יעבור לפני התיבה, אין סידורים, אין בית כנסת, אנחנו באושוויץ. מצד החיים הראשון, 700 משתתפים, והוא בנוסח של ויז'ניץ, זה היה הנוסח האהוב עליו, והמוכר עם כל הקנייצ'ים וכל הקרחצ'ים וכל הקווצ'ים, בעל פה כמובן, עומד ליד מיקרופון מול 700 סטודנטים, מחציתה מישראל, מחציתה מ-26 מדינות שונות. יצחק נבון, שר החינוך והתרבות, נמצא שם. וניצולי שואה כמו חייקה גרוסמן, דוב שילנסקי, בדל לחיים שבח וייס ואחרים. והוא עמד והתפלל חצי קדיש, וחזרת השץ בניגון של ויז'ניץ. בסוף התפילה כולם התרגשו, יותר מכל הנאומים שלנו. סוחר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. לחצתי לו את היד ואמרתי לו, אלי שקויר. זאת אומרת, אתה אומר לי שקויר? זיכית אותי בזכות שלא אשכח אותה לעולמים. אני עומד באושוויץ לפני קרוב ל-1,000 יהודים, ואומר, יסגדל ויסגדל שמי רבו. למה אני מזכיר את זה? כי יש עוד פרט אחד בפוע, מפעל של אלי, בסביבות לוויז'ניץ, שנשכח כמעט. באוניברסיטה אז הזכרתי. הייתה לו משימה לעבור מקמפוס לקמפוס באוניברסיטאות ארצות הברית, בערב שהוא מוקדש לחסידות. לא שואה, ולא יהדות הדממה, חסידות. המסך נפתח בקמפוס, חושך על הבמה, רק אלומת אור דלה, מאירה זרקור, על אדם שיושב על כיסא גבוה, רזה צנום כפי שהיה, שיער תמיד ככה על המצח, טלטל אחד, מסודר, פרצוף של איוב או ירמיהו, מחזיק בידו איזה ספר גדול כמו אלבום, והוא קורא מתוך הספר סיפורים על הבעל שם טוב, על המגיד ממזריץ',
על רב לוי יצחק מברדיצ'ב, על מנחמן מברסלב, על בעל התניה ורב מנדל מקוצק. אדמו"רים מראשית התהוותה, מי זה היה רבי אלימלך מליז'נסק ואחיו רב זושה מהניפולי, והוא קורא בפני סטודנטים, רובם לא יהודים, דמויות הוד. ואז זה יצא בספר, לא אשכח אפילו השם, Souls on Fire, נשמות על האש. הוא התכוון לאדמו"רים מייסדי תנועת החסידות ומחולליה. הוא כל כך הזדהה עם הדמויות האלה, וגרם להמונים סטודנטים, יהודים ולא יהודים, להתרפק על הדמויות הללו שאינם. בעיניי זה החוט המשולש במשנתו של אליעזר ויזל, זכרו לברכה. תודעת השואה לבל תשכח, ואני חוזר לנקודה שלך, למה הוא לא עלה לארץ? לך הוא אמר שהוא לא יודע, שיצא ספרי אל תשלח ידך אל הנער, שבמהדורה האנגלית שלו הוא כותב את ההקדמה, הוא מדבר על עקדת יצחק בגלל השם אל תשלח ידך אל הנער, מדבר עליי ועל אבא שלי, ואומר לי שזה הסיפור שלי דומה לעקדת יצחק, אבל השורה האחרונה מאוד מתאימה לאלי. Only this time the father didn't return from Mount Moriah. בניגוד לעקדה שאבא והבן שבו בשלום וירדו מן ההר, במקרה שלנו, שלי, אבא לא חזר מהר המוריה, מהר המוריה. הוא נספה בטרבלינק. זה סיומת שאני לא חשבתי עליה. טלפנתי אליו להודות לו על הרגישות הזו. אלה שלושת העמודים שעליהם עומד בעיניי עולמו של אלי, ועליהם יזכר לעד. זיכרון השואה, מי שזוכר את התבטאות שלו כלפי הנשיא ריגן, Mr. President, don't go there, don't go to Pittsburgh. ריגן הלך לבקר בבית קברות בגרמניה, ששם טמונים חיילים קולים, חיילים נאצים ממלחמת העולם השנייה, ואלי העיז כאזרח אמריקאי להודיע לנשיא, אל תלך לשם. זו הנקודה הראשונה שלו. הנקודה השנייה, יהדות הדממה, להקים לתחייה את זכרה של יהדות ברית המועצות. והנקודה השלישית, ההתרפקות על העבר היהודי העשיר, המפואר והחם, שבא לביטוי בתנועת החסידות, שהוא ראה את עצמו ממשיך שלה וחלק ממנה. תהי נשמתו צרורה בצרור חיי הנצח. הרב לאו, תודה רבה. אתה כל כך מרגש אותנו. הרב לאו, רציתי להגיד לך תודה רבה, ולהגיד לך שאתה כל כך מרגש אותנו, ואתה יודע בשפתך המיוחדת להגיד את הדברים שאף אחד מאיתנו לא יודע להגיד ולא מצליח להגיד. אז אני מאחלת לך עוד שנים רבות של בריאות טובה והרבה הרבה נחת והרבה כוח להמשיך להביא את הקול הכל כך מיוחד שלך. תודה רבה.